אוקיי, חברים, אני מנסה לעשות משרוקית אחרת. כפי שאתם רואים, זה כבר דורש מיומנות לא פשוטה. אני לוקח את הסקריבל הזה, בסדר? נפתח לי פה, ואני הולך לצייר צורה של משרוקית. ופה, אתם יכולים לעשות את זה איך שאתם רוצים. אוקיי, באמת, רק שזה יהיה make sense, שהגיוני. ואני ייצרתי לי פה משרוקית. בסדר? יש לי משרוקית. ככה זה נראה, אם זה מכוער ולא יפה לכם אפשר פשוט לעשות את זה מחדש, אין בעיה. עכשיו הבעיה היא רק איך ליצור את הלמעלה ואת הלמטה. בשביל זה אנחנו עושים דבר נורא פשוט, הגובה של זה אני רואה 10, מצוין. אני לוקח קופסה כזאת גדולה, ואני מותח אותה, ואני מבקש שתהיה בגובה של 2 מילימטרים, בסדר? וזה ה... יהיה בסוף הכיסוי שלי, אנחנו נגדיל אותה כמה שצריך כדי לחסות, נסתכל על זה מלמעלה, אתם זוכרים שאפשר להסתכל מלמעלה, טופ, נסתכל מלמעלה, ואני לא רואה, ואני רוצה פשוט לחסות את כל המשרוקית שלי מכל הכיוונים, אוקיי, חיסיתי, מצוין, ואני לוקח את הצורה של המשרוקית, ואני שומר אותה, קונטרול C, קונטרול V, בסדר? שומר לי אותה על הצד, ופה אני מגדיר אותה כחור, ועכשיו אני אאחד את החור עם המשטח ביחד, אוקיי? ונוצרה לי צורה. עכשיו רק, הבעיה היא רק להיפטר מכל השאריות האלה, בואו נזיז את זה הצידה, וזה עבודה, זה עבודה מעצבנת שצריך לעשות אותה, ובואו נעשה אותה ביחד. נעשה אותה הכי מהר שיש, אני לוקח את זה ואת זה. נעשה את זה פשוט מהר. אוקיי, רצתי לכם את זה קדימה, אבל כפי שאתם רואים, פשוט חיסיתי כמה שיכולתי. עכשיו אני פשוט אבחר את כל הצורות האלה, ויאחד אותם. ואתם רואים, עדיין נשארו לי כמה קשקושים, אני פשוט אביא עוד כמה חורים, ואני אסדר את זה. פשוט מאוד. קונטרול C, קונטרול V. אני צריך לסובב את זה בצורה הזאת ולוקח אותה לשם, צריך לסובב אותה עוד טיפה שתהיה כולה מכוסה. נעשה עוד אחד, קונטרול C, קונטרול V, אני לוקח את זה פשוט אוקיי, הצורה צריכה להיות מכוסה והזה שלנו לא, אני שוב פעם מוכר את כל הצורות האלה וזהו, יש לי את המכסה, קונטרול C, קונטרול V, העתק הדבק, אני עושה את זה כאן. עכשיו אני לוקח את החבר שלנו הזה, אני פשוט יכול לשים אותו, בסדר? כל מה שנשאר לי, ליישר אותם, לקחת חור ולפתוח פה פתח לאוויר, בסדר? דרך אגב, אם זה לא עובד לכם בדיוק וזה קופץ מדי, פשוט תשימו ביד, נגיד 15 מעלות אני רוצה פה, או פחות, אני רוצה 11 מעלות, אני רוצה מינוס 6 מעלות, לא יודע, מה שאתם רוצים תעשו את זה פשוט ידנית, זה קצת מעצבן האמת, בואו נוציא את זה פשוט ככה וזהו, ככה הוא פשוט חותך לי את זה, שימו לב שזה בגובה המתאים, כאן למשל עכשיו זה חותך לי ממש את ה... אז תראו שזה עומד בערך 2 מילימטר לגובה של ה... זה, ואז אני לוקח את זה, קונטרול C, קונטרול V, ואני אעשה לי פה את החור שאני רוצה, ויש לי חור למשרוקית, אוקיי? נשים את זה קצת יותר רחוק, שנייה, נשים גם את הכדור, אני אקח כדור, אני עושה שיפט, כדי שהוא יקטן בכל הגיוונים, אני שוב מרים אותו שיהיה בגובה של בדיוק 2 מילימטרים, בסדר? כדי שהוא יהיה מחובר, אבל עדיין אפשר יהיה להפריד אותו. זהו, אני מאחד את זה, אני מניח את המשטח מעל, אני מרים אותו לגובה המתאים, הגובה שלו צריך להיות בערך 10, נכון? צריך לראות, צריך להזיז, תראו שהוא יושב במקום. זה הכל. הבעיה היחידה היא שבאמת נוצר לי פה איזשהו
חור כזה, וכל מה שאני אעשה פשוט יחתוך את זה. הנה, אני מביא סכין, אתם רואים? מביא סכין, אני פשוט יחתוך בבת אחת את כולם שיהיה אחיד, מאחד אותם את כולם, ויצא לי משהו. אוקיי, הייתי צריך, אני רואה פה לחתוך פה, אבל הבנתם את הרעיון, עשיתי זה קצת מהר, בהצלחה.